אהיה שמחה לפגוש אתכם. אסמוך א', לפגוש אתכם, ב', אשמח לפגוש אתכם, ג', שמחנו לפגוש אתכם. זאת חסם. אולס לירק לשרת. אין להם לחשוב. בבקשה. מה התשובה? ב', אשמח לפגוש אתכם. זה לא אסמוך? לא, אסמוך זה קונטה. אשמח. אהיה שמחה, דוק אשמח, איפה שמחנו. לא, זה לא פסה. הייתי שמחה.